שלום לכולם, לכל התלמידים, להורים. אני והוועד היישובי היום ערכנו סיור בכל בתי הספר. בדקנו את נושא הבטיחות, והם המנהלים, המורים, הכל ערוך לפתיחת שנת הלימודים. מה נבדק מהסיור הזה? כן. אני קודם כל ביקשתי משריף אבו חמד, שהוא הממונה על הבטיחות במועצה מקומית. הוא לא הופיע, אבל יצרתי איתו קשר. הייתה לי איתו שיחה, והוא אמר שהוא עושה בדיקה, והוא נכנס לכל בתי הספר ועושה בדיקה ומסדר את כל עניין הבטיחות. אבל אני לא אשב בשקט, לא אני ולא כל הוועד. אנחנו נמשיך לעקוב כל הזמן עד היום האחרון לפני פתיחת בתי הספר. לכל ההורים, לכל התלמידים, שאנחנו, הוועד היישובי הפעם, הולך לנקוט צעדים. יש כמה חוסרים מבחינה בטיחותית, חסרים שם בלוני כיבוי אש, צנרת כיבוי אש, בלוני כיבוי אש בת תוקף, חלק גדול מהם שבקוד צריך להחליף אותם, פיתוח סביב, פיתוח לניקיון סביב לבתי ספר, זה חשוב מאוד לפני חזרת ילדינו לבתי הספר. את האמת, אברהים שריף דיבר במרד החיסון והוא לא תלווה אלינו, אני רואה את זה בחומרה רבה. אנחנו נפנה לראש המועצה ולחזיק תיק החינוך ולנהל מחלקת החינוך. חשוב לציין שאנחנו הולכים גם כן לעשות ישיבה מאורגנת, מתואמת עם מנהל מחלקת החינוך במועצה המקומית. היינו היום גם בסיור בכל בתי הספר, וגם היינו בבית ספר יסודי גבל. אני חושב שלפי הבדיקה שעשינו, הבית ספר ערוך ומוכן. היינו בסיור עם נג'ם קרא, סגן מנהל בית ספר. מנהל בית ספר היה עסוק במשהו עם האינטרנט, ובדקנו חוסרים של הבית ספר. יש חוסרים שהם לא... הבית ספר מוכן לקליטת תלמידים ב-100%. היינו בסיור בכל בתי הספר ביישוב. יש חלק מבתי הספר שלצערי המצב שם לא מדאיג, וצריך באמת טיפול ענייני בנושא הזה, וזה לא נושא לזלזול, כי התלמידים אמורים להיכנס בראשון לתשעי, וזה צריך להלחיץ את כולם שיהיה הכי טוב שיכול להיות לתלמידים שלנו. חשוב מאוד לציין עכשיו גם במעמד הזה, שתפקידו של הוועד היישובי וכל ועד הורים הוא טובת התלמידים. לא מעניין אותי מי אחראי על תחום X או Y. אני רוצה שבית הספר יהיה מוכן וערוך לקליטת התלמידים ולפתיחת שנת הלימודים. אם יש מפגעים בטיחותיים, איך אפשר לשבת בשקט? כאשר יש, ומצאנו דברים כאלה, מצאנו דברים שמסכנים נפשות. יש אפשרות שחלקים של ביטון יפלו על תלמידים. איך אני אשקל אם ילדים ילכו ללמוד בבית ספר כזה? מאוד מאוד לא נעים להגיד את זה. אז איך אתה רואה את האי שיתוף פעולה של המועצה בנושא הזה? האמת, אני מאמין לכולם יש כוונות טובות. רק מה צריך לעשות, כמו שאומרים, סיעור מוחות. צריך תמיד לדבר, צריך להזכיר. מבלי לנקוט משימות. אני נוכחתי לדעת שיש כוונות טובות לכולם. עוד לא מצאתי אחד שיש לו כוונה רעה או מזלזל. רק מה, כנראה התחום הזה הוא מאוד גדול. הוא בעמוס, ויש אין סוף דברים להכין ולעשות. אז אולי לא מספיקים את העבודה. שלא לבוא בטענות קשות, רק מה? לא לוותר ולא, איך אומרים, לא להיות שאנן. אם אנחנו נשען בשמירה, מצבנו לא יהיה טוב. וכולנו, כוועד הורים, חשוב לנו זה טובת התלמידים. ולהתקדם בתחום החינוכי בכפר, זאת המטרה שלנו. מרד החסון, בביקור של שר החינוך גדעון סער, וזה פורסם, הועבר לדלית אל-כרמל 12 מיליון שקל. איפה הכסף הזה הלך? שאלתם על זה? אתם יודעים איפה הכסף שאת כרגע לפני, בערב פתיחת שנת הלימודים, ואת אומרת יש עוד חוסרים. נכון, יש עוד חוסרים. אני יודעת ואני משוכנעת שיש מספיק תקציב טוב, ואנחנו מקבלים תקציב טוב כל שנה, אבל אני לא יודעת לאן הכסף נעלם. אני חושבת שצריך לבדוק את זה לעומק, צריך לדון בכל העניינים האלה. בגלל זה שלחתי לראש המועצה מכתב שאני ביקשתי מראש המועצה ש... נקיים איזה ועדת חינוך בדחופה, לבדוק את כל הנושאים האלה. מה זה בא? אני רוצה שתפתח בפול טורים. רק אם יש ליקויים המצליחים, אז כשאין ברירה, אז לשבית, אין בעיה. הכל תלוי במצב. הצעד הזה תמיד נתון על השולחן, הוועד היישובי. אם יראה לנכון שצריך לעשות את הצעד הזה, אז הוא ישקול את זה לעומק. כן, אני חושב שצריך לעשות ישיבה עם
המועצה, מחלקת החינוך, מחזית תיק החינוך, ולדון בעניינים בנושאים החשובים, ואז לקחת החלטות. מרדה, כל שנה אתם מאיימים, בסוף לא קורה כלום. למה? מי אמר לך את זה? אנחנו מאיימים, ואנחנו משיגים ומקבלים, ואף פעם, שנתיים כבר אני בתפקיד, אף פעם, שנתיים האלה, בתי הספר נפתחו, היו ערוכים והכל היה בסדר. אף פעם לא זלזלנו, לא בתלמידים, ולא בבתי הספר, ולא במערכת החינוך. מרדה, אז את מאיימת, את אומרת לנקוט צעדים חריפים. מה זה לנקוט צעדים חריפים? זה להשבית שנת הלימודים, פתיחת שנת הלימודים? תשמע, אני קודם כל, בקשר לשביתות, אני לא אוהבת שביתה. למה? כי אתה, קודם כל, מי שמפסיד מהשביתה זה התלמידים. ואני לא רוצה שהתלמידים, הם החשובים לי ביותר, שיפסידו אפילו דקה אחת. אני קודם צעדים, אנחנו נתכנן, אני אקבע כמה ישובות עם הוועד הישובים, ואנחנו נמשיך בדרך שלנו, נמשיך להיות חזקים, וביחד, ונשיג, ביחד נשיג בטח, ונגיע לאן שאנחנו רוצים להגיע.